עניין של, לדוגמה, עד כמה פעמים במשך היום, אני אשאל אותך שאלה, כמה פעמים במשך היום יש דברים שאתה חושב שהם טובים או רעים, בלי שאתה זוכר באותו רגע שזה לא הם טובים או רעים, אלא זה אתה מחליט אם הם טובים או רעים. כמה פעמים יש כאלה במשך היום? שאני חושב על זה? כן, יש מיליונים. מה? קרה לך היום משהו טוב מהבוקר? שתית כוס קפה עליך טוב? כן. יפה. כששתית את הכוס קפה והרגשת טוב, אתה חשבת שאתה מרגיש טוב כי אתה שותה כוס קפה, או כי אתה רוצה את זה שאתה שותה כוס קפה? ובאותו מידה גם היית שותה רעל והיית רוצה אותה עליך טוב באותו מידה. אתה עד כמה אתה זוכר שהטוב הרע תלוי בך? אני אף פעם לא חושב על זה. זה יפה, או מסקנה, אף פעם הייתי בחדר כושר, אחרי לא מצליח, לדבש בעלייה. יפה, יפה, יפה. אז בואי נעשה עוד שאלה, אז מה עושים בפועל? אז עכשיו נתנה לך חזק מה. איך עושים להסתכל על הטוב? אותו דבר, אותו דבר, זה לא משנה. זה לא אותו דבר בכלל. מה? כי את הטוב אתה מקבל באופן אוטומטי. אותו דבר. מה אמרתי לו עכשיו? להסתכל על הטוב. אמרתי לו, אם אתה נהנה מהכוס קפה בבוקר, נהנה, זה טוב. לא נתתי לו דוגמה. לא נתתי לו דוגמה שרע לך, תגיד, לא אכפת לי. אמרתי לו דוגמה הפוכה. כשטוב לך ממשהו, בבוקר, קרה משהו שהיה לך טוב, לדוגמה, מה נגיד היה טוב בבוקר? חיפשת את הפלאפון הבית, מצאת אותו. וואלה, טוב לי. רגע, טוב לי כי מצאתי אותו, או טוב לי כי אני רציתי למצוא אותו? כי אם לא הייתי רוצה למצוא אותו, זה לא היה טוב או רע. להתחיל לדחוף למוח, אין טוב ורע, זה תלוי אם אני רוצה או לא רוצה. לדחוף את זה ערב, בוקר, צהריים, ערב, בוקר, צהריים, ערב, בוקר, צהריים, אז ברגע שיושב לך פה במוח, זה לא טוב או רע, זה אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה, אז, אז השליטה אם טוב לך או לא טוב לך, זה תלוי בך, כי אתה אומר, רגע, אז מה הבעיה? אז אם אני, אם רע לי, אני רוצה. ואם לא, אני לא רוצה. זאת אומרת, האמונה חוזרת אליך, במובן של לא אכפת לי ממנה, אם אני ארצה, אני הרי תכלס, מה הסיפור? דיברנו גם על זה. היא לצורך העניין בחורה דתייה. עכשיו, דתי לצורך העניין מאמין באלוהים במרכאות, ואז שרע לו, הוא זורד הכל אל אלוהים, הוא אומר להם, ואה, בעולם הבא אני אסגור את הנושא. עכשיו, הוא כשרע לו, הוא לא אומר, טוב, זה מחפר לי אמונות מהגלגול הקודם, וזה על חשבון העבירות של הגיהנום. הוא אומר, מה, עכשיו רע לי, מה אני יודע מה יהיה, מה אז לפני? כאן אין לו את הקשקושים האלה. אז הוא צריך למצוא פתרון אחר. עכשיו, שהיא מחייכת אליו, למה היא מחייכת אליו? כי היא מאמינה באלוהים לצורך העניין, וגם כי היא לא מכירה את החיים מספיק. היא לא צעירה. בכל מקרה, הוא עכשיו השאלה היא, איך הוא מעורר בתוכו את אותו אלטרנטיבה לאלוהים? אז מה האלטרנטיבה לאלוהים? האלטרנטיבה לאלוהים זה ספר לא אלוהים. מה זאת אומרת? במקום להאמין באלוהים, תהפוך עצמך לאלוהים. מה זאת אומרת תהפוך עצמך לאלוהים? במובן של מי שיחליט לי אם אני מרגיש טוב או רע, זה אני. אני אחליט אם אני רוצה את זה או לא. תבין מה אני מתכוון? זאת אומרת, איש היא מרגישה רע, לא, תנסה לי את החשיבה. אתה מבין למה אני מתכוון? אתה לא יודע איך ליישם את זה. נכון? אתה מבין למה אני מתכוון? אתה אומר, טוב, טוב, איך אני ליישם את זה? אני מסביר, היא אותה בחורה שרע לה, היא אומרת, טוב, זה לתורה מאלוהים. אני אומר לו, אם רע לי, אני מחליט האם אני רוצה להגיד שזה רע, אני רוצה להגיד שזה טוב. עכשיו, איך אתה יכול להחליט אם זה טוב או רע? תשובה, על ידי שקודם כל שלב א' בתהליך, תרגול של מה? של ההבנה. כל דבר לבחון אותו, אם הוא טוב או שאני רוצה אותו. לא, המטרה, יש מטרה ספציפית, שקוראים לה לקחת אחריות רגשית. מה זאת אומרת לקחת אחריות רגשית? בכל פעם שאתה מרגיש טוב או רע, אסור לך לחשוב שהטוב והרע נמצאים בחוץ, אתה צריך להבין שהטוב והרע נמצאים בהתייחסות שלך לדבר. לא משנה כמה טוב דבר קורה לך במשך היום, או כמה רע קורה לך במשך היום, אתה עכשיו לוקח תקופה שאתה מתרגל בה את הדבר הספציפי הזה. זה לא תלוי בדבר החיצוני, זה תלוי אם אני רוצה אותו או לא. קודם כל תכיר בכך. קודם כל תכיר בכך שזה לא מחויב המציאות שאני ארגיש טוב מכך ש... אלא זה מחויב המציאות שאם אני ארצה את זה, זה יהיה לי טוב, אם אני לא ארצה את זה, זה יהיה לי רע. ואז בעצם כל הפוקוס זה איך אני מתחיל לרצות את המציאות, ולא איך אני מתחיל שהמציאות תהיה כמו מה שאני רוצה. מה זה אומר? אני בא כאילו למקום המודל, וכל דבר שאני, כל דבר טוב, כל דבר שאני עושה, אני צריך כאילו לחשוב למה זה טוב, למה זה טוב. כל פעם, לא. כל פעם שעולה בך תחושה של טוב, נגיד שיש לך איזו משימה לעשות וסיימת וזה עושה לך טוב.
ואתה צריך להיזהר, להגיד לעצמך, אסור לי לשכוח, לא טוב לי בגלל שסיימתי את המשימה, נגיד, איזה כיף סיימתי את המשימה. איזה כיף אני רוצה את זה שסיימתי את המשימה. אם הייתי רוצה לקבר, ואם אתה מבין את זה, אז אתה אומר, רגע, אם הייתי רוצה להתרכב קודם, כי אתה יכול לרצות גם שלא רוצה, שלא סיימתי את המשימה. אם אתה אומר לעצמך, איזה כיף סיימתי את המשימה, אתה בעצם הופך להיות אומלל, כי אתה אומר, אם אני אסיים את המשימה זה טוב, אם אני אסיים את המשימה זה רע. אבל אם תאמר לעצמך, לא, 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 לא כיף לי כי סיימתי את המשימה, כיף לי כי אני רוצה את זה שסיימתי את המשימה, וואלה, באמת, אז מעכשיו אני ארצה את זה גם לפני שסיימתי את המשימה. נשמע טוב. נגיד לדוגמה, שאתה נוסע על אופניים, שאתה נגיד נוסע על אופניים. כן. כמה קילומטר? לא. כמה קילומטר? 30. כמה טוב אתה מרגיש שאתה מסיים את הנסיעה? לא, כש... לא, אני הפסקתי את המשטור. לא משנה, אני מבין למה אני מתכוון. מרגיש טוב, כן. כי אתגר, כאילו... יפה. אתה צריך לזכור, זה הסיבה שבגלל יש לך חרדות. כי אתה בעצם מתחיל, מאמין שהטוב והרע חיצוניים לך. ברגע שאתה מסיים את הנסיעה לאופניים, אתה מרגיש תחושה של היי, אתה צריך לזכור, זה לא... טוב לי בגלל שסיימתי 30 קילומטר, טוב לי בגלל שהצבתי לעצמי אתגר ואני עמדתי בו ואני רוצה את זה שעמדתי בו. אבל באותה מידה בדיוק, אם הייתי רוצה להיות כישלון, הייתי נהנה גם בלי זה. אם הייתי רוצה חצי אתגר, הייתי נהנה בלי זה. אם הייתי רוצה אתגר יותר גדול, לא הייתי נהנה עם זה. מה? ב-100%. אתה מושלת? לא, סליחה, אני לא, אני אגיד את זה לא למה. זה בן אדם שנמצא עכשיו ב... רגע, תגיד למה שאני שאלתי. מה? את אמרת שאת לא מסכימה איתי? לא. אני שאלתי ב-100%, את לא מסכימה איתי. 90%. אוקיי. תראה למה, אני אסביר לך. תסבירה לעצמך למה, לא לי. לעצמי. את יודעת למה? אני נכנסת עכשיו לכם. תסבירה לעצמך? לעצמך. כי לא חושב שאתה מסכימה איתי. אני מסבירה לעצמי למה. אני נכנסתי לקניון עכשיו, כן? מוזיקה. טובה. לא, הנה נפלת. מה? מוזיקה טובה או מוזיקה שגורמת לי להרגיש טוב? שגורמת לי להרגיש טוב. הנה, הנה, זה בדיוק, דוגמה. איזה מוזיקה טובה? מוזיקה טובה. רגע, תעצרי שנייה. תעצרי שנייה. כן. פה בדיוק נפל, זה הנפילה. איזה מוזיקה טובה? לא, זה לא מוזיקה טובה. לא, בסדר, תסבירו בדוגמה, בדוגמה, ביום יום. זאת אומרת, איזה תוכנית טובה, איזה משחק טוב, איזה אוכל טוב, איזה אוכל טעים, איזה בחורה יפה, לא משנה מה, נפלת. זה לא היא, זה לא המציאות, זה אתה. כמה טוב לי מזה שאני רוצה את זה. גם הייתה מוזיקה טרוק או טרנס, או לא יודע מה, והיית רוצה את זה, אם היית רוצה את זה כמו שאתה רוצה את המוזיקה השנייה, היית נהנה באותו מידה. זה לא תלוי בחיצוני, זה תלוי בפנימי. זה לא עושה דבר שאין פה עבירה. אני הולכת לי ככה, רוצה לדסטימה? רוצה לדסטימה? שנייה, אני אכנס לדסטימצקי, מתחילה לחפש איפה מעניין. אוקיי? מוזיקה טוב, הכל בפאנט. אני חושב ש... רגע, מה נסגר איתך? אני לא חושב ש... לא אכפת לי מה זה. אתה נפל. אתה פעם נפל. אתה אמרת מוזיקה טובה. נפל. אתה אמרת מוזיקה טובה. נכון, עוד פעם נחלת למוזיקה טובה. מוזיקה שעושה לי להגיש טוב. ש? שנותנת לי להגיש טוב. לא, היא לא נותנת לך להגיש טוב. עוד פעם את אומרת, היא נותנת לי. זה לא היא נותנת לך להגיש טוב. זה את החלטת שזה עושה לך טוב, ולכן עושה לך טוב. אם היית אומרת, אני לא רוצה את המוזיקה הזאת, היא לא הייתה נותנת לך להגיש טוב. היא לא נותנת לך להגיש טוב או רע. ככה זה לא יכול להיות מעניין לך, נכון? טוב, יפה, כן. ואת אני בוחרת כמובן ספר. רגע, תעצרי שנייה. רק תשים לב לדוגמה משהו איתה. הרי מי קודם הציב את התיאוריה, זה לא שזה טוב או רע, זה אני רוצה את זה, היא. אבל כשהיא מספרת את הסיפור, יש את התיאוריה, שזה תיאוריה נכבדה. ויש את הסיפור, תראה, הלכתי בקניון, יש מוזיקה טובה, רגע, מוזיקה טובה אני רוצה. טוב, היא כבר תקנה את הצער, ואז היא חוזרת עוד פעם, ואז שהיא מתקנת, גם התיקון לא תקין. הדוגמה קלאסית, זה... זה הבדל בין התיאוריה לבין הנזכור. ואז היא רוצה ספר. שנייה, אבל בוא נגיע לעיקר או תכלס. מי חיפה העיקר? הנה, דוגמה, רגע, דוגמה, תעצרי. בוא נגיע לעיקר או בוא נגיע למה שנראה לי שזה העיקר? בוא נגיע לעיקר.
לא, אין, זה אותו טעות, זה בדיוק אותו טעות. אז עכשיו יש לי שאלה. תעצרי. זה בדיוק אותה טעות. עכשיו יש לי שאלה. אני לא רוצה לענות. אני לא רוצה לענות. אני חושב שאתה רוצה. אוקיי, יפה. אני רגע, אני רוצה להסביר. תמתיני גם עד שאני רוצה להסביר. הקטע שלה, המוזיקה טובה, זה בדיוק כמו, בוא נגיע לעיקר. היא שוכחת שזה עיקר או תפל, בגלל שאתה רוצה שזה חשוב או לא חשוב. זה אותו חשיבה, זה אותו דבר. אם היא הייתה זוכרת, זה לא העיקר, זה אני חושבת שזה העיקר. זה לא משעמם, ביחס למה שאני רוצה כרגע זה משעמם. זה לא טוב, ביחס למה שאני רוצה זה טוב. אם הייתה זוכרת את זה, היה לחיים אחרים. אבל אפילו להגיד על משהו, בוא נגיע לעיקר, רגע, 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 מי החליט שזה העיקר? עכשיו, ביום יום מול אנשים בעבודה, תגיד למישהו, תעזור בבית, תאמר, בוא נדבר על העבודה. אבל אתה צריך בתת מודע שלך לזכור שזה שאתה אומר, בוא נדבר על העבודה ולא על התפל, זה לא שבאמת העבודה יותר חשובה. רק אתה מחליט שהיא יותר חשובה. תמיד לזכור את זה. אם אתה לא זוכר את זה, נפלת. עכשיו תמשיכי את. כן. מתוך התפיסה של הקבלה, שאתה נגזר של המציאות, אוקיי, של כוחות שפועלים במציאות, כמו המוזיקה והקניון והבגדים וכל ה... אבל זה לא אמת, למה לבטח? שנייה, זה נגבלת לך, אז שנייה, אני שנייה. עכשיו, כולם פה יודעים בוודאות מה זה עץ, כאילו זאת אמת מוחלטת ברבים, זאת אומרת, שרבים יגידו לך שזה עץ, אוקיי? ואז הגעתי למסקנה, שאלתי את עצמי את השאלה הזאת. האם אני יכולה להטיל, זאת אומרת, אם אני מטילה ספק במשהו שהוא מוחלט, שנייה? משהו שהוא מוחלט או משהו שנראה לי שהוא מוחלט? אם אני מטילה ספק במשהו שהוא מוחלט, אני לא משנה, אני חכה, תשנה את זה. אם אני מטילה ספק במשהו שהוא מוחלט, זאת הנפרדות שלי. אז מה השאלה? השאלה בדעתך. תשובה, שאת צריכה להתחיל מנקודת ההתחלה מחדש. את צריכה לזכור שכל מה שאת יודעת, זה את יודעת, ולא בכך ככה. כל מה שאת יודעת, זה את יודעת, זה לא בכך ככה. כל מה שאת רוצה, זה לא בכך טוב, זה את חושבת שזה טוב. כל מה שאת לא רוצה, זה לא בכך רע, זה את חושבת שזה רע. גם אם את אומרת, כולם אומרים שיש פה קיר. לא, לא. אני חושבת שכולם רואים שיש פה קיר, זה תמיד את. כל החוק זה עליי. אני חושבת שאתה מחזק אותי. מה? אני חושבת שאתה מחזק אותי. לא, אבל זה כנראה שלא רואה אחד השני. אם יש מציאות כללית, אוקיי? אין כזאת. אפשר להתעלם ממנה. אין כזאת. עובדה שאתה יושב על הכיסא עכשיו, אני אומרת לנו... לא, זה את רואה שאני יושב, את רואה שאני יושב על כיסא. אני רואה שאתה יושב, נכון. זה לא אומר שבאמת את זה ככה, אבל... אבל כשאני לא היחידה שרואה... לא, את היחידה שרואה. את רואה פה קיר? כן. יש פה עוד מישהו שרואה קיר בעינייך? איצור, אתה מפנה אותי לעני. את רואה שאחרים רואים פה קיר. הכל מתנקז עלייך. אוקיי, אז בעיניי. זה לא כולם אומרים שזה רע, זה לא כולם אומרים שזה טוב. הבנתי. זה אני בוחר להזדהות עם זה שכולם אומרים שזה טוב. אז... לדוגמה, חיים ומוות, מה זאת אומרת? אבל כולם יודעים שליחות יותר טוב. אני בוחר להזדהות עם זה שכולם אומרים שזה טוב. אבל זה לא אומר שזה טוב. זה אני בוחר, זה תמיד אני בוחר. אבל אם המטרה שלי זה לחוות את המציאות כפי שהיא, אין כפי שהיא, אין כפי שהיא, כלום. אתה קם אחר בבוקר, בא מהסכנסה, אמר לך, אדון אליעד הנכבד, כל הכבוד לך, שכחת להגיש דוח לפני 10 שנים, לא יודע איפה, באיזה סיטואציה, היית בטוח שאת חייב 100,000 שקל. מה זה אין כפי שהיא? זאת המציאות, מה אתה עושה עכשיו? את אין לך הרבה שכל, אני מסביר לך עוד פעם. לא משנה מה קרה, קורה, יקרה, מה הרגשת, מה תרגישי, מה את מרגישה, לא משנה מה, הכל את בוחרת. נכון. זה הכל. אז אני מדברת. אז אני... לא, שנייה. גם אם מרביצים לך עכשיו, אני בוחרת בתגובה. אבל אני לא אחראית למה שקורה פה. מה שקורה פה לא בידיים שלי. אני בוחרת איך להגיב. זה כן. אוקיי? וגם אם אני מטילה ספק במה שקורה, זה מהנפרדות שלי. זה בעיה שלי.